בנק הפועלים עושה היום כותרות, אתר דה מרקר פרסם שהבנק הזה שכר את שירותיו של נשיא המדינה לשעבר, שמעון פרס, כדי שיקדם את ענייני הבנק בשווקים בחו"ל, במיוחד בארצות הברית. השכר של פרס, או החברה ששמו מתנוסס עליה, 30,000 דולר לחודש. תגובת מקורבי פרס, כל הכסף מיועד לפילנטרופיה. שלום פרשננו, אלדד תמיר, אלון גלאזר. יש לי המון מה להגיד, באמת. יש זמן? כן, מה אתה אומר, אבל כשאין זמן? אני מציע שאולי ביום עצמאות ניקח את כל הדברים הטובים במדינה ונעלה אותם באש, נשלב ביחד עם ל"ג בעומר. מה רוצים מהסיפור? פרס, בן אדם, באמת, אחד האנשים הצנועים במדינת ישראל, לא נכנס לפוליטיקה. הוא אומר שכל הכסף לפילנטרופיה. הוא לא הייתה כוונה בכלל לטפל בנושא של כחלון, ופרס בחיים לא היה עושה את זה. אז למה להציג את הדברים בצורה כל כך רע? אני אגיד לך למה, אני רק עוד שיש בו את אלון, אוקיי. תגיד לי, אבל אני סקרן. אז רק תראה. אני אגיד שני דברים. קודם כל, אני חושב את פרס שזה לקמפיין הבא שלו בעוד 4 שנים, אתה יודע, הוא בטח רוצה לרוץ לאיזה משהו בפוליטיקה. עזוב, אני לא אוהב את זה. אני לא אוהב את זה שפרס מקבל כסף מבנק הפועלים, גם אם זה בשביל חו"ל. הוא לא אמור להיות שם, הוא לא אמור לעשות את זה. זה הסיפור, אלדד. זה הסיפור, אלדד. אבל זה תרומה. זה תרומה. מותר לבן אדם להיות פוליטיקאי. למה בנק הפועלים? למה בנק שזה דבר... אז מאיפה אתה רוצה שיתרום? זה תרומה. אם בנק הפועלים לוקח כסף ותורם לפילנטרופיה, אז מה? ההפך, אני רוצה שיותר חברות יתרמו לפילנטרופיה. זאת לא הדרך. למה זה לא הדרך? למה לא? פרס יודע לעשות... גוף שמרוויח מיליארדים מאזרחי ישראל, מכניס להם את היד לכיס, והכל קוס פלוס בעמלות. למה פרס צריך להיות מעורב בזה? אבל זה לתרומה, זה כמו עם הסיפור על הדיבידנד. בשביל מה לא? לא מחלקים דיבידנד. הדיבידנד לגיטימי. כן, מחלקים דיבידנד. ילך יעבוד למכון הייצוא באותו תעריף ויסייע לחברות ישראל. נקי, יפה, למה? כי הוא יכול לקבל את התרומה. אתה כנראה ואני כנראה לא מקבל 30,000 דולר לתרומות. לא נפתור את זה כאן. הובעו כאן דעות. תודה, תכף נמשיך.